שלום, ברוכים הבאים לצימר בוטיק הרימון. כשאתם יורדים, יש פה עגלה כתומה כדי להוריד תיקים. העגלה השנייה, אפשר לקחת דברים ולהחזיר כשאתם מטיילים בגולן. יש פה פח, בצומת יש פח. הבריכה נעולה. יש לה מנעול עם מספרים 20-21. אני מראה בסרטון. יש פה פס, צריך להעביר את המספרים כדי שיהיה כתוב 20-21 ואז זה נפתח. הפס הזה צריך להיות 20-21. פותחים כאן את הידית הזאתי וזה לטובת שמירה על הילדים הצעירים. הבריכה היא בריכת זרמים. בלוח הזה אפשר להדליק את הזרמים בג'טים. את הטמפרטורה לא קובעים בלוח הזה, אין טעם לגעת. כאן יש מקלחת חוץ. יש בה מים חמים שמתחממים על ידי הגז כמו בצימר. וזאת הסאונה. מדליקים אותה כאן מבפנים. בתוך רבע שעה 20 דקות היא מגיעה לטמפרטורה. שימו לב להוראות השימוש. אסור לילדים להיכנס. עכשיו אני אסביר כמה דברים על תוך הצימר. אז יש לנו כאן בארון מיקרוגל ותנור, זה די פשוט. זאת מכונת הקפה, מדליקים אותה בכפתור כאן בצד. אחרי שמדליקים אותה היא עושה שטיפה אוטומטית. אם היא מראה כאן נורה של מים, זה אומר שצריך להוציא את זה עם היד ולמלא בה את המים בברז. אם היא עושה תמונה של פולים, מרימים את זה עם האצבע וממלאים את הפולים. ואם היא עושה ציור של פולים חתוכים, אז פותחים את המגירה השחורה, מפנים את הפסולת של התחינה שלה ומחזירים בטריקה. יש לכם פה כל מה שבמגירות ובמקרר לרשותכם. לגבי המדיח, יש במגירה קפסולות למדיח. מדליקים אותו כאן על מספר 1, עוברים לאוטו על מספר 2 וסטארט על מספר 3. בסיום האירוח שלכם כל הכלים יכולים להיכנס למדיח. ליד האינדוקציה מדליקים אותה כאן. אחרי שהדלקתי אני בעצם בוחרת איזה עיגול אני רוצה להשתמש. אני רוצה לבחור את העיגול העליון. זה לא נותן לי לבחור, זה אומר שהאינדוקציה נעולה. לחיצה ארוכה על המפתח. שומעים ביפ, ואז אפשר לבחור, ואפשר עם המינוס והפלוס להגביר ולהנמיך. בסוף השימוש מכבים. היא בעצם תתחיל להתחמם רק כשיגע בה המחבת או הסיר שתואמים לה. לכל המזגנים בצימר יש לוח כזה על הקיר, זה השלט של המזגן, איתו אפשר להדליק. לגבי המקרן, בחדרים יש טלוויזיות רגילות עם שלט. כאן יש תריס חשמלי שאפשר לפתוח ולהחשיך בלילה. וילון גלילה שאפשר להצל על החלונות, ואת המסך של המקרן מורידים בכפתור הזה. כדי להדליק את הפרטנר פה במסך יש לנו שני שלטים. השלט הלבן הוא שלט של המקרן והשלט השחור הוא שלט של פרטנר. ברגע שאני מורידה את המסך אני מדליקה אותו על כפתור ההדלקה. אחרי שהדלקתי את המקרן הוא בעצם שואל אותי מאיפה להקרין. אז אני אלחץ על input, עם החצים אני אעבור ל-HDMI ולחץ Enter. אחרי שעשיתי את זה אני לא צריכה יותר לגעת בשלט של המקרן ואני עוברת לשלט של הפרטנר. אז עכשיו ככה הוא נדלק. והוא שואל אותי מאיפה להקרין. אני לוחצת לו על האינפוט, עוברת ל-HDMI. Enter. ואז מדליקה את הפרטנר.
וככה אני יכולה לראות נטפליקס באופן ישיר, VOD של פרטנר, או את הערוצים הרגילים. מים חמים יש פה כל הזמן, יש חימום על גז. וזהו, תהנו, להתראות.